ברשות כבוד הרב, לכבוד סיום הזוהר של שמונה שנים ובל"ג בעומר, פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, ברוך השם, זכינו, בעזרת השם, שנזכה לפרויקטים הבאים שיבואו עלינו לטובה עם הברכה הזאת. כל החברים, בלק בוש, 1608, אייריש וויסקי, מהודר, לכבוד כבוד הרב, לכבוד סיום הזוהר, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. חיים וחיים. איפה לייזנר? נחכה לו, נחכה לו עוד שנייה, נחכה לו. יש לו כל מיני עניינים. ערב טוב לכולם, חג פניניות שמח, ל"ג בעומר. התחלנו את ליל הסדר, שבו היה לנו את שורש הגאולה. שורש הגאולה שהופיע בליל הסדר הוא כמו עיבור, כמו עיבור שבו ראינו מסוף העולם הצופו. הבורא יתברך מוציא אותנו מהמקום הצר הזה, בונה אותנו בתוך המציאות הזאת, והנה כל הגדלות של האורות ניתנו לנו שם. אחרי ליל הסדר יצאנו לקטנות, אבל היות והחסד, שזו המדרגה הראשונה לאחר היציאה, שהיא מתחילה את הקטנות את זעיר אנפין, שם עדיין היינו, קיבלנו את החלב מהאם, עדיין יניקה וינקנו מהאם, ועדיין היינו בתוך מסגרת הפסח. אבל לאחר מכן יצאנו לספור את ספירת העומר,
והתחלנו עם ממלכות של חסד שלו הייתה בעיר. ואומר לנו הרי הקדוש, שבספירת העומר, במצב הקטנות, תמיד הגבורות נכנסות לפני החסדים. וכאשר הגבורות נכנסות לפני החסדים, אז יש דינים. כי גבורות זה דין. ולכן כל ימי ספירת העומר, אנחנו נמצאים בסוג של אבל על מותם של תלמידי רבי עקיבא, 24,000. אבל המושג הזה, 24,000, מראה על נקודת הפירוד. במה לא כיבדו תלמידי רבי עקיבא עד כדי שהייתה מגפה? התלמידים, כל אחד ראה את גדולתו כרבה, וידעו שכל אחד מהם הוא תלמיד חכם גדול. אבל לא מספיק החשיבו. ברגע שהיו יודעים שהם יכולים רק על ידי צירוף של כולם להגיע לשלמות, אז היו מתקנים את כל העולם. כשהגענו לספירה של הוד דהוד, אז גמרנו את כל עיקר הקטנות. אבל אין לזה איזשהו אסמך שהוא נפטר ביום הזה, אלא שזה היום שאומרים שאז הכתירו אותו, שאחרי ש24,000 תלמידים נפטרו, רבי עקיבא, הוא לא ישב לבכות, אמר, צריכים ללכת קדימה, אין את התלמידים מה עושה, אין בלי תורה. לקח 5 תלמידים עיקריים ושם אותם כראשים, כשאת רבי שמעון בר יוחאי, הוא שם לפנימיות התורה. מהי פנימיות התורה? ובמה גדול רבי שמעון בר יוחאי, ובבחינת הבחינות, אנחנו רואים שבפנימיות כולם הולכים למירון. קטנים, גדולים, נשים, גברים, לומדי חיצוניות, לומדי פנימיות, מי שמבקש סגולות ומי שמבקש לעבוד בנקודה פנימית. כי הוא הנקודה הפנימית. הוא הפנימיות, רבי שמעון בר יוחאי, שהכל סובב סביבו. כל מה שקרה ביהדות סובב סביב רבי שמעון בר יוחאי. הוא הכלל, וכל השאר זה פרטים שבאים לגלות את אותו כלל. אין הילולה גדולה כמו של רבי שמעון בר יוחאי. כל אחד מוצא את עצמו שם. למה? כי כל אחד יש לו לבוש, ובלבוש הזה הוא מגלה עוד פרט מאותה נקודה פנימית. אין דבר יותר גדול מהנקודה הפנימית בעולם. אם כך, הביאו מדרגת יחידה, היינו מצפים שהוא יהיה בקבלת התורה, שהוא יקבל את התורה, והוא יהיה דווקא בבחינה האחרונה, שיקבל את 50 שערי בינה ויקבל את התורה, והוא יהיה הפנימיות של כלל העולמות, אבל יש לנו את 5 בחינות העיקריות של עוזי רמפין. חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד. ברגע שספרנו את הוד שבהוד, סיימנו את כל 5 גבורות העיקריות. השאר זה כללות. נו, את הכללות הוא לא תיקן? תשובה, לא. מי יתקן? המשיח. דהיינו, כלל ישראל צריכים לעשות את העבודה. אבל מה מצביע לנו? רבי שמעון בר יוחאי, הוא בא ואומר, אני התיקון של הכלל של כל הפרטים. אבל את הכלל אתם צריכים לבוא להיות שותפים. ולכן, הזוהר הקדוש הוא הפנימיות של כל הספרים. או פנימיות של התורה, של המשנה, של הגמרא, של הברייתות, של האגדות, הכל סובב סביב פנימיות התורה. הכל נלקח משם. זה בריח התיכון שהכל סובב עליו. וכולם, תראו איזה הילולה, מאות אלפי אנשים. למה לא עושים הילולה כזאת למשה רבנו? לרבי יהודה הנשיא, לארי הקדוש, עיבור של רבי שמעון בר יוחאי. אבל תראו כמה הנקודה הפנימית חשובה. וכאן אנחנו מבינים ורואים שכל אחד כשהוא רוצה להתקשר לרבי שמעון בר יוחאי, יכול להתקשר אליו בכמה רמות. אבל הרמה הגבוהה ביותר היא הרמה הפנימית. ככל שהכלי יותר זך, הוא יכול, אבל אם אין כוח לבוא לנקודה הפנימית, אז גם מנקודה חיצונית כדאי לגלות
את רבי שמעון אפילו קצת. מספרת לנו הגמרא במסכת שבת דף למד ג' בעמוד ב', יהודה רבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי רשב"י, ישב איתם גם יהודה בן גרי, והם ישבו ודיברו. רבי יהודה אומר, נשבח את רומי, רומי זה מלשון של גאווה, תראה איזה שווקים יפים בנו, איזה קשרים, איזה מרחצאות. כל אחד צריך לדבר בתור ראש לדוברים, גם לזה יש עניין. רבי יוסי שותק, מה אומר רבי שמעון? רבי שמעון אומר, שווקים עשו, אמר קודם מרחצאות. מרחצאות עשו כדי, אבל הוא הפך את הסדר. הוא לא שם את זה באותו סדר שם רבי יהודה. קראת השלישי שם שני, את השני שם שלישי. יש סודות שם בגמרא. לקח את המרחצאות להנהג בהם את גופה ואת הקשרים, ליטול בהם מכס. אומר, מה הם עשו? רק לעצמם הם עשו. ועל זה הרומאים רדפו אותו. אמרו, ילך למיטה. למה? מה הוא עשה? הוא מבחינת עוד שבעוד. הגאווה אומרת, אני צריך להראות את עצמי כגדול. ומבחינת ההוד היא מדרגה של אותנטיות, של ישירות, של זה מי שאני לטוב ולרע. בלי, איך אומרים העולם, בלי פוזות. זה מי שאני. היא הנקודה החזקה של רבי שמעון. הוא התגבר על רומא. זה נכון, אחרי שהם מתגברים צריכים לבוא לנקודה פנימית, ללכת למערה, שזה סיפור גדול, כולם מכירים את הסיפורים. אבל להבין את הרעיון, שהיום זה חג הפנימיות, שכל אחד יכול לנהוג ממנו, אבל אתה צריך לראות מה הנקודה הפנימית שלך. היא רבי שמעון שבתוכו. אתה רוצה להתקשר פה לרבי שמעון, תמצא את הנקודה הפנימית שבך. את בריח התיכון שבך, שהכל סובב על הנקודה הפנימית הזאת. גם כשאתה אוכל במבה, גם כשאתה שותה מים, גם כשאתה שותה ויסקי, גם כשאתה הולך לעבוד, גם כשאתה... מי הוא בריח התיכון שבך? זה רבי שמעון שבך. זה נקודת הבינה העליונה מלשון שמיע. ואם בן אדם מגלה את הנקודה הזאת בתוכו, חגג טוב את ל"ג בעומר. השמחה האמיתית, אומר הזוהר הקדוש, באש, כפי שרשום בפרשת ויצא, עמוד סמך ב', בטור א', תראו למטה אומר בעל הסולם, שכל הזוהר הקדוש לא מדבר פלא פלאים. אז למה רואים את זה בחיצוניות? כי הלבוש יכול גם לגלות את זה, אבל הכל מדבר במדרגות פנימיות, אז גם מדבר מפנימיות האדם. כל אחד צריך לגלות את עצמו. אז כל אחד ככה, יקח לעצמו ריכוז פנימי, דבר ששמחה אמיתית צריכה לבוא מהנשמה, והתרכז. השמחה היא טובה, אבל לזכור גם את הנקודה הפנימית, בשביל זה אנחנו שמחים. כי יש לנו פנימיות, יש לנו תורה, שהיא תורה פנימית, תורה דאצילות, היא תורת הזוהר הקדוש, שעליה כמובן בא בעל הסולם, ונתן לנו שבעזרת השם, חג פנימיות שמח לכולם. בחיים.